מריימון ברוכס דף סמר דלת ומדלב דלצטה אומת ומסכס ברוכס דפינף תשיר אפינוי אומה רב אובין הלוי למירי מסביר רב בוסקים דוהריין רב אובין הלוי דה לממרס כדי צימות שגרדו פיני גרויס ומדרשיב עסקאית ותלמיד רחומים יראת דרשן אוכת אייני פיני מאמורים ורב אובין הלוי אז איינה וסנה אינה וסידס תלמיד רחומים איז שטייטס כאילו איז נהנה מזיו השכינה והנה מות משלרו גיברים דעה למאמורים איז לא מוזה אומר רב אובין הלוי כל הדויכה כסשו איינה וסשתי בקויח דמשו אז איתה נשמצליח אם מידם אלה סגייטר בקויח אישו דויכה כתוי אם וכל הנדחה בפני ישו הלוסטוס אישו נדחה סביפונו דימו רבים דויכוכם מדי רבי ורבי יוסף. די רבי יוסף, איז גיבין סיני, הגבין הבחינה וסודיקנט, אלה מישנס ותאלה ברייסס, אבל הם גיבים מהטויר סיני, הרכן אלס. ורבי יגבין מרח חריף, הגבין אויקר אורים. איצריך לשעת הסיקים מזה הרצאי ציגרויזבר, שולחילי לאוסום, סיני ואויקר אורים, איז מהם קודם, וריז ויכטיגר. שולחילי סיני קוידם, שהכוי צריכים למורי חיטאיו, אבל בכן לא יקיבל אולוב רבי יוסף. רבי יוסף עוד נשגיבות נמן, ורדם ראשי ופבוס, דאומרלס לי קלדואה, דיחויסים מכויחו ואומרים גזוקט, מולכס טארטשנין, עדי סך הכל, זיין הראשי וצוויו. איזה מיילה יותר אימא יגיעים פרבי, אז ארזו זיין לראשי ו... מולך רבי עשרים וטרטן שנים, היא רבי הסגיבנת כהרושי וצווין צוון ציגיור, נור מוסריז נפטר גיבון, מולך רבי יוסף טרטן שנים, היא פלגה, איז צווין מתעל ביור, אותם פדין אפיני מוסות אוגשטיפט, אין הרבקים אינוך העל ביור. תצאי לי גימורי כל אנוך שונה דמולה רבי, דעה לי יור מוסרבי הסגיבן רוששי ודצווין צוון ציגיור, איז רבי יוסף, אפילו אימנה לבייסה לא יקורו, אפילו הרויפה, המי כסדם אותו אוכליש גיברין, זאת אומרת, אתה צריך לשנוע יגבין עם קישים סחורו. ואומה רב אובין הלוי, נוחה זך, נוחה מימרפי רב אובין הלוי, מי דכסיבו סיפשטי פוסיק, יענחו השם ויועם צורו, יסגב גרושם אלויקי יעקב. לכוי ראה, בוס גייטר גלייכצה אלויקי יעקב, ולא אליקי אברום ויצחוק. אין פדימור מכאן לבעלי קוירי שיקונס באובי של קוירו. יעקב ובין יורגעה 12 קינדר, הרבה הזדמית שניש, איסגלייך גייטר ציצי, יעקב. ואומה רב אובין הלוי כל הנענה מסידס, שתלמיד חוכם שורי בסויכוי, כאילו נענה מזיו השכינה, שנאמר ויובוי ארוין, וכל זקני ישראל, לאכוי לחם עם חוי סמוישה לפני אלויקים. אם לכוי ראה לפני אלויקים אוכלי, ואלוי לפני מוישה אוכלי, אלו לא ימלכו כל הנענה מסעידה שתלמיד הסכום שבסוי חוי, כי אילה נענה מזיב השכינה. ואומה רב אובין הלוי על נפטר מחברוי, איינר וסיגאית אבק וזי חבר, על יוימה לוי ליך בשולוים, אלו ליך לשולוים, שהרי איסרוי שאומר למוישה ליך לשולוים, איזהו לו והצליח, או בדובית שאומר לה ושולוים, ליך בשולוים, איזדם הולצאו לך ונתלה. ואומר רב אובין הלוי, אני אפטר מן המס, אל יוימר לוי, ליך לשולוים, אלו ליך בשולוים, שנאמר ושתי דיפוסיק, ואתו טובו אל אבו יסכו בשולוים. אומר רב לוי באחיה, היו יצא מביס הכנסס, ונכנס לביס המדרש ואויסק בתוירה, זויכי מקבל פני שכינה שנאמר, יאיכי מחיל אל חויל, יאירוה אלוהיקים בציון. ומאבכי ברש ומרב, תלמידי חכומים, אין לו מניחה, לא יבואי למה זה ולא יבואי למה בו, שנאמר, יאיכי מחויל אל חויל, אפילו אויבים זה גיימפן, אין בסמדרש עם צוויתן, יאירוה אלוהיקים בציון. ומאבלוזור ומאבחנינת, תלמידי חכומים, מרבים שולוים באוילום, דוסי זייר שווח, אז מרבים שולוים באוילום שנאמר, וכל בונייך לימידה השם ורב שולוים בונייך,
אל תקרא בונייך אלו בוינויך, ורידי בוינויך ברבויית דוסין תלמידי חכומים. שולו עם רוב ליה וסרסכו, ואינו מכשויל, יאי שולו עם החילך שלו ונסויך, למען החברה יעתו בנושא לבוך, למען בייס השם הוליקי דאבק שתיב לוך, השם מויז לעמו איתיין, השם יבור רייך, אס עמוי בשלויים. אדר לוחו רויה הסליקו לו מסכס ברוכס מסייעת נשמי. ביזדו ידף סמרדלת ומד בייס, מסייעת נשמי, מגויס פרייד, פריים מרזח אמר זויך הגיבין, צימסיים זין, מסכס ברוכס, אין דמסלול, פין עמיד היומי, פין דירשו.